זה סנורים בשבילי זה בית. כאילו המקום שהציל אותי, בוא נגיד, בדיוק זה. הילדות שלי הייתה כיפית, אבל גם קשה. אם זה היה מכות מאבא שלי, ריבים, אלימות קשה כאילו בין אמא שלי לאבא שלי. במקום ללמוד הייתי מעדיפה לשבת בחוץ עם חברות. ואז אמרו לי, עומר, כזה נור או פנימיה? ואמרתי, בטח שפנימיה. כשהגעתי לפה פשוט הכל השתנה, פתאום נתנו לי פה יד שתומכת, נתנו לי אוזן קשבת, ונלחמו עליי באמת, כמו שאף אחד נלחם עליי. אם לא הייתי בהדסה נעורים, אני חושבת שהייתי בלי השכלה, הייתי כל הזמן עובדת. אני חושבת שהדסה נעורים זה המקום שנותן לי מפתח לעתיד הרבה יותר טוב. גם בגלל העזרה שהם נותנים לי פה, המרכז למידה, התגבורים, בכללי הם עוזרים שהם מקשיבים והם פשוט איתנו. עד הסוף. החלום שלי זה להיות מדריכה בפנימיה, לקחת חניכים ולעזור להם ולהראות להם שהכל אפשרי.